Tower of Abu Dhabi. Leaning means it lean 18 degree front side by purpose. Wow, like that. God, the shop comes still. בסדר. או יש דרישות מיוחדות. לבושה למהדרין, לביקור במס של אבו דאבי. יפה, יפה, עשו עבודה יפה. סוארובסקי, עד כמה שאני זוכר. לא מרשים לנו להיכנס בפנים, אבל מספיק רואים איתו. זה עשוי ממדר אוף פר, הודבע בתוך סנדלווד. וכנראה שעון בכל מיני מקומות. מה רואים? שעון בכל מיני מקומות, אני מניע. לא? המסגד של הנשים? זה עזרת נשים. עזרת נשים. וזיו הלבושה כדבאי. טוב, זהו. תתני לי את המקום שלך. בוא. אפשר? כן. או שאני לא עושה לו סיום. לא, לא, אני מצלם למעלה. ככה זה נראה כשמתפללים. אני יכולה גם לדבר וגם להסתכל לבד. זה an area special for him. Yes, so these are the 19 sons. See, all the 19 sons are living here. It's a sign for the mosque. It's a white fall. Later, I will bring you inside, don't worry, this Emirates Palace, so I will try my best. קסר אל וטן, אזור למעשה הארמון של הניהול האדמיניסטרטיבי. זיווש. זיווה נכנסת למרכז השליטה של האמירי. וזה הבפנים, בתוך ארמון הממשל של האמירייטס. מדהים. קסר אל וטן. של שבע האמירייטס וגם הנשיא, כשמתקיימים הדיונים כמובן. הנשיא הוא מאבו דאבי, סגן הנשיא וראש הממשלה הוא מדובאי.
אבל ספרים נראים כאלה בדלילות. Not socializing הספרים. הם למטה. הנה, וגם יש... ואיך מקבלים את זה שלמעלה? אני רוצה את העותק שלמעלה. זה ספרייה. לאחר שכבר דנו בכל העניינים בחדר הישיבות, באים החבר'ה כאן לאכול. הנה, גם יוסי וונש עומד מאחוריי וממש נראה רעב. אני מחכה לקינוח. מחכה, מה קינוח? ומה עם המנה העיקרית? מה עם הסטייק? סטייק בחרוב. ומה זה השמוק ליד? לא יודע, צריך לשאול אותה מה זה הדבר הזה, תגיד עליו. תחרות לבורג' אל ערב שנמצא בדובאי. אכלנו שמה והיה טעים מאוד. The name is Palace of Dubai? No, the name is Emirates Palace. Emirates Palace. מה את אומרת, זיווה? אל תוכל, תחכה שאני אגמור את הסלט שלי ואני אוכל לך. זה שומעים את זה אחר כך. כן, זה הכינוח היקר בחיי. עוגה שעולה משהו כמו 90 שקל. 80 וכמה, חבר'ה, תתפרעו. הסמל היה טעים? סמל אצלך לא רואים כי זה מרחוק, אז אתה... את הסמל אתה תצלם לבד. איזה מלודות אלה? סליחה, כמעט... אה? אנחנו לא יודעים. אם אני יודע איך אני מלודות. לא, שלי, you can see the face of Sayed. זה טוב. מה שאצלנו קינג ג'ורג'? It's a constellation of Sayed. They call it constellation. המלך שלמה? כן, מה? קישוט. חמדה לכל בית. מלחמה של דובאי. אז לא יהיה לנו מה להוציא. הזירויות. Hakipa. Hakipa. The alloy, the steel they use, this is same steel at the Eiffel Tower. Same steel they used. If you look at the left side, this one... זה רמסס השני. מה ההסבר הזה? זה קשת. קשת... קשת פרס. זו אתנה. חוף המפרץ הפרסי. ועל יד החוף ישנו הלובר שהוא לא ברמה. לובר של אבו דאבי. אין בו הרבה יצירות, רמה לא גבוהה, בניין נחמד.